בפרשת השבוע, פרשת משפוטים, יש מצוות רבות. אחת הפרשיות שיש בהם את המספר הגדול ביותר של מצוות התורה, חלקם בין אדם למקום, חלקם בין אדם לחברו, חלקם נוגעים בזמן הזה וחלקם לא. אבל השם של הפרשה זה בכל זאת משפוטים, ולכן אנחנו נעסוק היום באחד הסוגיות המרכזיות בתורה המשפוטים, בכל שמשפוט ביסוד גדר חיוב השומרים. שהרי בפרשת השבוע אנחנו לומדים את פרשת השומרים, פרשת שממנה למדו חז"ל שדלת שומרים הם שומר חינם שומר סוחר סוחר והשואל כי ייתן איש רעהו חמור ראשו עושה בכל בהמו לשמור ומייס או נשבו אין רויה. והפסוק מפרט את ההלכות. פרשה זו זה יסוד חיוב השומר. ואפשר לפרש את כל גדר חיוב השומרים באחד משלושה דרכים. שהרי בהתבונני בתורס המומוין באופן כללי, אני באתי לידי מסקנה שאדם מתחייב לשלם ממון לחברו באחד משלושה פנים, וכל דיני התשלום שבתורה נכנסים בהכרח לאחד משלושת הגדרים היסודיים האלה. אדם מתחייב לשלם לחברו כאשר הוא עשה לו עוול, כאשר הזיק לו בגופו, בנפשו, שלא ברשות. התורה מחייבת פיצויי נזיקין, וזה כולל את כל דיני הגנב, הגזלן, החובל והמזיק, האונס והמפתה, מקצתם ממון, מקצתם כנס, מקצתם בגופו, מקצתם בממונו, גם נזקי ממון. הצד השווה שבכולם אדם גרם נזק לחברו בעוול, ומשום כך הוא חייב לפצותו. ענף שני או גדר שני, מי שקיבל צריך לתת תמורה, וזה כולל את דיני המקח והממכר, פריאס חויב, הנהנה משל חברו. בבוא וכמה דף חוב זה הסוגה המקורית. ענפים רבים במרחבי חושי משפוט וסדר נזיקין. הנהנה משל חברו, אף על פי שהוא לא חייב מדיני נזיקין, צריך לשלם. שם ורגל איננו חייב ברשות הרבים, ואף על פי כן שור שאכל פירות של חברו ברשות הרבים אין חיוב מצד שן, לא מצד נזקי מומן, אבל משלם את מה שנהנית. בסופו של דבר הוא חסך כסף. במקום שהוא יאכיל את השור שלו, את הפרה שלו, הפרה אכלה משל זולתו, זה חיוב נהנה. יש סוגיה נוספת שדומה לנהנה, סוגיה של משטר שלי, זה הענף השני. אדם צריך לשלם כאשר הוא הזיק לחברו, צריך לשלם כאשר הוא קיבל מחברו. אדם עלול לצפות לקבל בלי לתת תמורה, ומשום כך אם לא מדובר במתנה מפורשת, הוא נדרש לתת תמורה למה שהוא קיבל. והענף השלישי זה המתחייב לתת לחברו או לשלם בדרכי הקניין. אדם מתחייב בקניין סודר, מעשים בכל יום, כל הסכם ממוני, מעגנים בקניין סודר. אדם יכול להתחייב לשלם ממון לזולתו. בדרך כלל צריך קניין, יש אומרים שלא צריך קניין, וכך נפסק בחושי משפוט סמ"ם בסעיף הראשון לפי דברי הרמב"ם. אדם יכול להתחייב לשלם לחברו גם בהבל פה, והוא שקראו חכמים אוי דייסו. כל חיוב הערב נחלקו הראשונים. מה גורם לערב להשתעבד? יש אומרים משום שקבלת הלווה כאילו הוא קיבל הוא, בהי הנוע גומה ומשעבד נפשי. זה דעת הריטבו, קדושין דף זין, ורבים מן הראשונים לשיטתם אנחנו צריכים לשבץ את דיני העורב והקבלן בגדר השני, אלה שקיבלו וצריכים לשלם תמורת מה שקיבלו. הרמב"ם סבור שהערב מתחייב משום שהוא הסכים להתחייב, ואדם יכול להתחייב בהבל פה. הרמב"ם מפרש את מה שכתוב בסוף בבא בסרה שעורב מסחייב בהי הנוע
זה רק לסלק את הבעיה של האסמכתה, אבל עצם ההשתעבדות של הרב זה בדרכי ההתחייבות, אדם יכול להתחייב. אלה שלושת היסודות של כל דיני תשלומים שבתורה. מי שהזיק לחברו בעוול, מי שקיבל והוא צריך לשלם תמורת מה שקיבל, ומי שהתחייב, אדם יכול להתחייב, התחייבויות ממוניות והן תקפות. שלושה הם יסודות חיובי התשלומים, ואפשר לפרש את יסוד חיוב השלומים בכל אחד משלושת הדרכים הללו. וזה מה שאנחנו עושים היום בלילה. אז הלאה, נפליג בדרכנו ונחפש את מחוזותינו. אפשר לומר, מי שקיבל אדם על עצמו לשמור, והוא מתרשל בשמירתו, הרי הוא נחשב כאילו גרם נזק לחברו. מדיני הנזיקין לא יכולנו לחייב אותו, כי אין לך גרומה בנזיקין גדול מזה. הוא לא הזיק בידיים, הוא רק גרם נזק. יתרה מזו, הוא גרם נזק בשבע על תייסה. לא בעשייה, לא באופן פעיל, אלא באופן בגמרי שבע על תייסה. הוא היה סביל לחלוטין. הוא לא מילא את חובת האחריות שהוא קיבל על עצמו. ולכן מדיני הנזיקין ודאי שאין מקום לחייב אותו. זה פחות מגרומה בנזיקין, וגרומה בנזיקין פטור. אבל זה מה שהתורה מחדשת בדיני השומרים. נכון, דיני שומרים הם דיני שומרים, זה לא דיני נזיקין, אבל שורש החיוב דומה לדיני נזיקין. הסיבה שהוא צריך לשלם זה משום שהוא פשע כלפי חברו, קיבל על עצמו לשמור, התרשל בשמירה, גרם נזק בהתרשלותו, ולכן התורה מחשיבה אותו כאילו הזיק לחברו, ומשום כך הוא חייב לשלם. האם אנחנו מוצאים דבר דומה בדיני נזיקין? בהחלט כן. כל הדין של נזקי ממונוי. אדם חייב אם פלוני נזוק על ידי שורו, אבל רק כאשר והיו אם לא ישמרנו בולוב, אם הוא שמר את השור כראוי, הוא לא חייב לתת פיצויי נזיקין. גם פה התורה מחייבת אדם משום שגרם נזק לחברו לגמרי באופן פסיבי. הוא לא עשה דבר, הוא התרשל בשמירת ממונו, בשמירת השור שלו, וגרם בכך שהשור יזיק לחברו, מעין חיוב השומר. השומר התרשל בשמירת הפיקדון שהופקד בידו, ומשום כך התורה מחייבת אותו משום שהוא נחשב כאילו גרם נזק לחברו. זאת דרך אחת. דרך שנייה, השויר, הסויכר, אולי אפילו שויר מסוכר נהנים מן הפיקדון. השויר קורנו שלוי, שויר מסוכר, גם הוא נהנה. גם הבעלים נהנים, אבל גם הוא נהנה. אפילו שויר מסוכר, לא נהנה מגוף הפיקדון, אבל לפחות הוא נהנה מהעובדה שנתנו לו פיקדון והוא מקבל שכר, ולכן תמורת מה שהוא מקבל, התורה מחייבת אותו לקבל על עצמו גם אחריות תשלומי. הבעיה שלנו שהדרך הראשונה שהצענו אין בו כדי להסביר איך השויר חייב גם באונסין. השויר לא התרשל בשמירה כלל ועיקר, הדברים נאנסו, ואף על פי כן שויר חייב באונסין, אז אי אפשר לפרש את הדין הזה משום שהוא כשהתרשל באחריות שקיבל על עצמו, הרי זה כאילו גרם נזק לחברו. אוינס זה אוינס, ואף על פי כן השואל חייב. ומאידך גיסא, הפירוש שני שיצאנו, שיסוד גדר החיוב הוא משום שהוא נהנה, ולכן הוא צריך לתת תמורה, התינח השואל והסויכר, אולי שוימר סוחר, זה כבר דויכה גדול, אבל למה שוימר חינום חייב? אין לו כל הנאה, הוא לא מקבל שכר, אין לו זכות להשתמש בפיקדון, אז חיוב שוימר חינום בפשיעה אי אפשר לפרש שזה גדר של תמורה. אתה נהנה ולכן אתה צריך גם להשתעבד. אפילו שוימר סוחר, הוא מקבל שכר, אבל הוא נותן משהו תמורת השכר שהוא מקבל, הוא שומר. אז מה פתאום לחייב אותו גם דבר נוסף? השואל ניחא, אפילו הסויכר קשה להסביר. ואם כן, דרך ראשונה שהצענו מסביר רק מקצת מחיובי השומרים, ודרך השנייה מכסה על אותו מקצת שהדרך הראשונה
לא מסביר. האם סביר להניח שדין השוימרים לאו בחוד המחתה מחתינן לו, וחיוב שוים החינם זה דין אחד, גדר אחד, וחיוב השוים והסויכל גדר אחר? אולי בהמשך השיעור נראה שכנראה שיש דעה כזו בראשונים, אבל לכאורה מתיישב יותר על הלב שההבדל בין שוימר לשוימר זה רק בפרוטי דיניהם, אבל לא בשורש גדר חיובם. ומשום כך תמיד הייתה נטיית ליבי שיסוד חיוב השוימרים זה דווקא קשור לדרך השלישית. השוימר מתחייב והתחייבותו תקפה ומחייבת. וכאשר השוימר מתחייב כלפי הבעלים לשמור, הוא מתחייב התחייבות כפולה ומכופלת. הוא מתחייב לשמור וגם לשאת באחריות במקרה שהפיקדון ילך לאיבוד. מידת האחריות תלויה בגדר השוימר. שויל חייב ביונסן, שוימר סוחר חייבים בגניבה ועבדה, שוימר חינם שלא נהנה אחריותו פחותה, מינימלית, רק פשיר, אבל כולם כאחד חייבים משום שהתחייבו. אנחנו לא אומרים הם חייבו רק לשמור והאחריות זה דין תוירו, אלא התחייבות של השוימר שני פנים לה, התחייבות כפולה ומכופלת. שוימר מתחייב לשמור והוא גם מתחייב, הוא משעבד את עצמו ואת נכסיו אם החפץ שהופקד בידו יפסד, יגנב, הוא מתחייב באחריות. באף על פי כן נראה לי ברור ופשוט. כשם שאמרתי לפי הדרך הראשונה, שמדין הנזיקין אי אפשר לחייב אותו, אלא שזה עצם דין השוימרים, שהתורה מחשיבה את השוימר כאילו הזיק, גם פה התורה מחשיבה את השוימר כאילו התחייב. לא מדין התחייבות ישירה. ברור בעיניי שפרשה שוימרים שבתורה זו פרשה מחודשת, ולא סברה בעל מיש כאן. ושוימר חייב שמשום שהתחייב, אף על פי שענן צהדה שבפועל הוא לא בדיוק התחייב. אדם ששואל חפץ מחברו, מתברר בדיעבד שהוא לא ידע את ההלכה ששואל חייב ביועצים. אי אפשר לומר שהתחייב כאשר הוא לא יודע מה הוא מתחייב. והוא מביא עדים רק 5 דקות לפני שהוא ביקש את החפץ הזה, ושאל אותו, הוא למד עם חברו בו ומציע, והוא כלל לא ידע את הדין ששואל חייב ביועצים. אי אפשר להתחייב אותו משום שהתחייב. ולכן ברור פשוט בעיניי שדיני שוימרים הם דין תורה, כמו שאר דיני מומנס שבתורה. ואף על פי כן, כאשר אנחנו תמהים ותוהים וחוקרים לדעת מה שורש החיוב, שורש החיוב איננו דומה לגניבה וגזלה, וגם לא למקח וממכר ופרי הסחוי ונהנה ומשטר שלי, אלא דווקא דיני התחייבות. ושוימר מתחייב לשמור, והוא גם מתחייב לפצות. מדברי הרמב"ן בבא בסר קס"ס, ולא ידעתי להולמו. אבל מדברי הרמב"ן משמע שכל חיוב השוימרים זה אך ורק התחייבות ישירה. שהרי בבא בסר קס"ס, בסוגיה של אסמכתא לא קניא, שואל הרמב"ן, אז איך כל השוימרים מתחייבים? זה אסמכתא, משום שהם מקווים שהחיוב שהם מקבלים על עצמם לעולם לא יבשיל. זה תלוי בעתידות. רק אם החפץ יפסד, רק אז הם מתחייבים לשלם. שואל הרמב"ן, כל שוימר זה אסמכתא. התינח שוימר חינם זה ביודוי. אז ביודוי זה לא אסמכתא. זה ביודוי משום שהוא לא מתחייב, אלא אם כן הוא פושע. אבל סויכל ושויל, גניבה ועבדה, לא כל כך ביודוי. שויל ודאי לא ביודוי כי הוא חייב בעונשין, אז זה אסמכתא. אומר הרמב"ן, אין לומר שזה באמת גזירת הכוסף, חיוב שהתורה משיתה עליו. דאם כן, שואל הרמב"ן, איך מסנה שוימר חינם להיות כשויל? זה חוזר לדין אסמכתא, כשמסנה שוימר חינם להיות כשויל.
ולכן הרמב"ן מגיע למסקנה שמצד דיני האסמכתא זה לא נחשב אסמכתא. משמע מכל דבריו שגם השויל וכל יתר השומרים חייבים משום שהם התחייבו. כשם שהתחייבו באופן ישיר לשמור, כך התחייבו לשלם ולפצות, ולכן שואל הרמב"ן זה אסמכתא. לדידן, לפי נטייה סליבה הייתי אומר, שורש החיוב מושתת על הגדר של התחייבות, אבל גם אם השוימה לא התחייב באופן ישיר, אף על פי כן התורה מחייבת אותו, כשם שמענו לגבי גדר נזיקין, אבל לא כך משמע מדברי הרמב"ן. קצויס החוישן פעמיים, ריש צדק א' ועוד פעם בסימן ש"מ, וביטוי דומה אנחנו מוצאים במחנה אפרים בפרק הראשון מהלכות שלוחים, הם מפרשים מדיני השומרים, כנ"ל שזה מדינס חייבוס, והם מפליגים בהגדרה המעניינת שהתורה ירדה לסוף דעתם של השומרים שהם מתחייבים להתחייב. וזה ההיגיון שככל שההנאה גדולה יותר, באופן סימטרי גם האחריות גדולה יותר, ולכן שואל שכל הנוע שלוי מתחייב אפילו ביועצים. הסויכר שמקצת הנאה שלו מתחייב בגניבה ועבדה, שואל מכנים שאין לו הנאה מתחייב רק בפשיעה, משום שיורדת תורה לסוף דעתן שבכך הם מתחייבים לשלם. וזה קרוב לדברי הרמב"ן. אני אומר קרוב לדברי הרמב"ן, כי ברמב"ן משמע שכל החיוב זה ישחייבס, כך משמע גם בדברי המחנה אפרים והקצויס, אף על פי שזה דיני תורה, אבל התורה ידעה לסוף דעתם. איך הקצויס מגיע למסקנה הזו? כך הוא מפרש את דברי התוספות בכסובס נ"ו עמוד בייס. מה כתוב שם בתוספות? בואו מציע צדק ד' עמוד א' למדנו, מסנה שוי מכינים לי פוטו משבוע, שוי מסוכי יכול להתנות להיות פוטו מגניבה ועבדה, ושואל יכול להתנות להיות פוטו מן האוינסים. הגמורה שואלת, מסנה על מה שכוסוף בתורה, תנאו בטל. אז כנראה שזה הולך על ליבי דרב יהודה שבדובר שבמומין תנועי קיים. אבל ליבי דרב מאיר שאדם לא יכול להתנות על מה שכוסוף בתורה, אפילו לא בדובר שבמומין, גם הדין זה לא ייתכן. הגמורה אומרת, שאני הוכי דמי קורא לא שיעבד נפשי. כאן ההתניה מועילה, כי הוא לא התכוון להשתעבד, להתחייב, ולכן יש תוקף בתנאי שלו. שואלים התוספות כסובס נ"ו, תמיד אפשר לומר לא שיעבד נפשי, המקווה שסורישו על מנה שאין לך אולי שאיה כסיס ואינו, זה המחלוקת רמי ורבי יהודה, בדובר שבמומן תנאו קיים או בטל, גם שם אפשר לומר מכל לא שיעבד נפשי, בשעת קידושין וכל גילה דעתו שהוא לא רוצה להתחייב. מה בין זה לזה? תוספות תרצו שני תירוצים. תירוץ הראשון, לכאורה אין לו פשע. שעני דיני שומרים, כי התורה ריבתה שומרים רבים, ומשום כך כל אחד יכול להתחייב כפי רצונו. תוספות אומרים, דיני שומרים הם לא אחידים, עובדה שיש 3 דרגות שונות. שואל חייב אפילו באוינסים, שואל מסוכה וסויכה חייבים גניבה ועבדה, שואל מכינם חייב רק בפשיעה, ואם כן אדם יכול להוסיף אפשרויות נוספות. כך כותבים התוספות, ולכאורה אין לזה פשע. מה זה קשור? יש 3 דינים. מאיך התוספות שאפשר להוסיף רביעי? תירוץ נוסף מתרצים התוספות. הרי חזינן שהשויל חייב אפילו באוינסים, סויכה רק גניבה ועבדה, שואל מכינם פשיעה, משמע שהם חייבים משום שהם מתחייבים, משום שדעתן להתחייב, ומשום כך מועילה היעדר רצון להתחייב, ויש תוקף בתנאי הזה. זה התירוץ השני. והקצויס מתבסס על התירוץ השני. כך מפורש בתוספות הראש. חיוב שומרים זה לא חיוב שהתורה משיתה וכופה על האדם, כמו שהכסוס ואוינה, או שהחיובי הממון. כאן התורה מחייבת משום שהאדם
מתחייב. ומכיוון שזה תלוי בו, הוא יכול לתנות גם להיות פטור ממה שחי וסוי תויר. אני רוצה להוסיף על דברי הקצויס מה שדקדקתי מתוך תויסס הראש. ותויסס הראש הוא המקור החשוב ביותר והאמין ביותר בעוונס דברי התויסס, כי ידוע כי מכל הראשונים תויסס הראש הם הכי קרובים לתויסס שלנו, ובדרך כלל בביאור יתר, ביתר הרחבה. ובדבר תויסס הראש מבוא ששני התירוצים תירוץ אחד הם ולא שני תירוצים. לא כפי שכתוב בתויסס שלנו אינמי, שני הדגשים, אבל תירוץ אחד. במה שכתבו התויסס שיש דינים רבים. עצם העובדה שיש דינים רבים, וכל שומר יש לו דין אחר, וככל שגדולה ההנאה, גדולה גם מידת האחריות, כל זה מוכיח שהשומר חייב משום שענן סהדה שהוא מתחייב. ואין כאן שני תירוצים לחוד, אלא שני הדגשים. העובדה שיש הלכות שונות, והעובדה הנוספת שהתויסס מוסיפים במה שנראה כמו התירוץ השני, שזה לא מקרי שיש דינים שונים. וגודל האחריות תלויה בגודל ההנאה, זה מוכיח ששורש חיוב השומר זה ההתחייבות. ולכן כותב קצויס החוישן, יורדת תורה לסוף דעתו שלום. אילולי דברי הקצויס החוישן הייתי אומר, כפי שאמרתי מקודם לגבי דברי הרמב"ן. זה לא יורדת תורה לסוף דעתו שלום. אני הייתי מנסח ככה, תורה מתחייבת את השומרים כי ראוי שיתחייבו. לא משום שאנחנו בטוחים שיתחייבו, אלא משום שהם אמורים להתחייב, וכך ראוי. וראוי לכל שומר שיתחייב לפי מידת ההנאה שיש לו, ולכן ודאי שמוכח מדברי התויסס שחיוב שומר שונה ביסודו מחיוב נזיקין, או מחיוב שאקסס ואוינה. שם התורה כופה לאדם התחייבויות לטובת זולתו. כאן החיוב מושתת על דיני הסחייבוס, אבל לא משום שצריך התחייבות בפועל, אלא משום שדרכן של הבריות להתחייב, ומן הראוי שיתחייבו, ולכן התורה מחדשת שזה נחשב כאילו התחייבו. ומשום ששורש החיוב מושתת על התחייבות, מועילה מקורא להושיע בין נפשי, מועילה ההתניה. אבל השומר חייב גם אם ברור לנו שלא התכוון להתחייב. כי דין השומר, כמו יתר דין המומנס, זה דין תורה. וזה לא תלוי אם הוא רוצה להתחייב או לא, אלא שמועילה תנאי לשנות את החיוב, משום ששורש החיוב מושתת על הסחייבוס. אם משום שיתחייב, אם משום שראוי שיתחייב כפי שהגדרנו. אז כולי עלמא מוידים, וזאת המסקנה העיקרית שלנו, ששורש חיוב השומרים זה לא מדיני גניבה וגזילה וחויבל ומאזק, ולא מדיני מקח וממכר והלוואה ונהנה, אלא דווקא מדיני הסחייבוס, אלא שבדקות העניין יש 3 גישות. מדבר הרמב"ן משמע, הם חייבים משום שהתחייבו, ולכן תמי הרמב"ן זה אסמכתא איך הם יכולים להתחייב. מדבר הקצויס ומחנה אפרים קצת יותר מעודן, יורדת תורה לסוף דעתו שמסתם הם חייבים, הם מתכוונים לחייב. ולדידי הייתי אומר, זה רק שורש החיוב, על מה הוא מושתת, על מה אדני יהוד באו, אבל הוא חייב משום שתורה מחייבת אותו. אבל מכיוון ששורש החיוב זה הגדר של הסחייבס, מועילה תנאי, וזה סבוס הגמור, מקורא להושיע בין נפשי. יש מחלוקת בין הראשונים, האם שומר יכול לחזור בו באמצע תקופת השמירה שקיבל על עצמו. פלוני נוסע לחוץ לארץ, הוא נוסע מחוץ לעיר, ולכן הוא מבקש מהשכן שלו שישמור על הכסף שלו, על התכשיטים של אשתו, על דברים שונים. ואלמוני קיבל את הפקדונות בתוך ידו, והוא עשה משיחה בשומר. אחרי שבועיים הוא מודיע לפלוני שגם הוא מתכוון לצאת מהבית, הוא חוזר בו, והוא דורש ממנו במפגיע לקחת את החפיצים שלו. אומר פלוני לאלמוני, התחייבת ל30 יום.
האם שוימר יכול לחזור בו תוך כדי תקופת ההתחייבות? יש מהראשונים שסבורים, כשם שפועל יוכל לחזור בו, כך גם שוימר. כך כותב הרשב"א בקידושין דף י"ג. חז"ל אמרו פועל, חוזר בו אפילו בחצי היום, כך למדנו, כלי בני ישראל לעבודם ולא יעבודם לעבודים, מה בין פועל אחר לשוימר? כך סבור הרשב"א. אבל בריש צדיק ג' סעיף א' בחוש המשפט בדין השוימרים, נפסק להגיד ששוימר לא יכול לחזור בו תוך כדי הזמן שהוא קיבל על עצמו לשמור. כותב חסם סופר פעמיים, תשובס חסם סופר, חוש המשפט סמנון זין, הגאות חסם סופר על אתר, בריש צדיק ג'. אומר חסם סופר, יש שני דינים בשוימר. שוימר חייב לשמור. שוימר גם מקבל אחריות לפצות. הוא באמת יכול לחזור בו, מחויבת השמירה שמוטלת עליו. אבל החובה השנייה שקיבל על עצמו, החובה של אחריות ממונית, זה לא קשור לדין עבד, זה לא קשור לדין פועל. הוא לא יכול להשתחרר מן האחריות. ואליבא דחסם סופר יוצר אנומליה, מצב מאוד משונה. הוא לא חייב לשמור, אבל הוא כן חייב אם הפיקדון ילך לאיבוד. עכשיו, שוימר חינם רק בפשיעה, שוימר סוחר גנב ועבדה, שויל באוינסם. מה בין זה לזה? הם כבר לא חייבים לשמור בכלל. אף אחד מהם לא חייב לשמור. אבל אף על פי כן, הוא קיבל על עצמו שוימר חינם. כשהוא התחייב לפני שבועיים, הוא התחייב רק פשיעה. חברו התחייב גם גנב ועבדה. השלישי התחייב גם אוינסם. אף אחד מהם כבר לא חייב לשמור. משום ששוימר חוזר בחצי יום. זה מצב משונה. לדרכנו לא יכול להיות. כי אילו היינו אומרים ששוימר מתחייב בשני התחייבויות שונות, וכל אחד מהם התחייבות גמורה, יכולנו לפלפל ולדון. אולי שתי ההתחייבויות של השוימר לעבור באותה עליה. אבל ידידי, זה לא בדיוק התחייבות, כפי שזה לא בדיוק מזיק, אלא שזה דין שוימרים. בשוימר, התרשלות משמירה נחשב כאילו הזיק. בשוימר, עצם קבולת השמירה נחשב כאילו התחייב. אז אם הוא משתחרר מעיקר דין שוימרים והוא לא חייב לשמור, איך יכול להיות שעדיין רובצת עליו חובת האחריות? ולכן אי בדידיטל הייתי אומר בסגנון אחר. העובדה שבשוימר יש משהו מחוץ לחובה שלו לשמור ולעבוד, הוא גם אחראי לפצות, לכן זה לא דומה לפועל. ולכן שוימר שונה מהפועל, הוא לא יכול לחזור בו מחצי יום, גם לא מאחריות השמירה שקיבל על עצמו. כי שני הפנים הם שני פנים של אויסה המטבע, זה לא שני דינים. זה שני ההלכות שהם שני צדדים של מטבע אחז וכרוכים ירדו מן השמיים ואי אפשר להפריד ביניהם. ולכן כל דין שוימר לא דומה לדין פועל. פועל חייב לעבוד ותו לא. ולכן הוא דומה לעבד, לא יעבודם לעבודם, ולכן אמרו חכמים פועל יכול לחזור בו. שוימר שונה מפועל. הוא לא פועל. ההתחייבות שלו שונה. היא יותר רחבה. ולכן שוימר כלל לא יכול לחזור בו, גם לא מאותו פעם של דיני שוימרים שכן יראה דומה לפועל. משום שמדובר בשני צדדים שלא יישא המטבע ואי אפשר להפריד אותם זה מזה, ולכן שוימר כלל לא יכול לחזור בו. כך היה נראה לי יותר. אז אמרנו כמה אפשרויות לפרש את חיוב שוימרים, וליבינו אותה שזה מדינס חייבוס, בפרט לפי דברי התויסס, כסובס נובב. ותויסס הראש שם במקום, ותויסס הראש חוזר על דבר עוד פעם, בבוא מציע צדיק ד' ומד'. שהרי אמרתי שהתויסס כסובס נובב, בעצם מפרשים את הסוגיה, ובבוא מציע צדיק ד' ותויסס הראש נמצא גם שם. הקצויס הבין מתוך דברי התויסס, כשם ששוימר שבא לשנות את תנאי התחייבותו, זה לא מסנה מה שכוסה בתורה, והתנאי תקף, זה לא רק כשהוא בא
לפתור את עצמו ממה שהוא מחויב לפי דין תורה, גם כשהוא בא לחייב את עצמו יותר ממה שהוא חייב לפי דין תורה. גם אז התנאי קיים. ואני חושב שהקצויס הבין כך לשיטוסו. ענן סהדי, הוא הבין שכל חיוב השוימה זה רק משום שהתחייב. יורד התורה לסוף דעתו. ולכן הוא יכול להתחייב פחות, הוא יכול להתחייב יותר. משום שהתורה לא מחייבת אותו, אלא משום שהוא מתחייב. לדידי אין הדובר כן. שורש החיוב זה משום מסחייבס. אבל החיוב בפועל זה דין תורה. אז מאיך תעשה שהוא יכול לשנות ולהתחייב יותר ממה שהתורה מתחייבת? יותר ממה שהתורה מחייבת צריך קניין, כמו זה כפוף לדיני הסחייבוס. בתנאים אחרים, במקומות אחרים. אני חושב שהתוספות באו רק לפרש את דברי הגמרא בבבא מציעא צדיק ד'. חז"ל שם עוסקים בסוגיה שמס נשוים הכינם להיות פוטו משבוע, סוי מסוכל להיות פוטו מגנב עבודה, שואל להיות פטור מהאינצים. ומה הניסוח של חז"ל? מעיקורא לא שיעבד נפשי. כשהוא לא רוצה להשתעבד, התורה לא מחייבת אותו. אבל כשהוא מדבר שיעבוד יתר, מאיך תוספות? זה לא כלול בדין שוים. תוספות לא באו להסביר אלא איך הוא יכול להתנות. יתרה מזו, כל הקושיה מסנה מה שכוסף בתורה זה רק כשהוא בא להשתחרר מחייב של תורה. כשהוא בא להתחייב יותר, זה לא קשור למסנה מה שכוסף בתורה. כאן זה שאלה אחרת, מה מחייב אותו? אבל זה לא נחשב מסנה מה שכוסף בתורה. כשאדם מתחייב לאשתו, חוץ משאר כסוס ועוינה, אני אקח אותך לטיול פעמיים בחודש גם כן. זה הרבה מעבר למה שהתורה מחייבת אותו. אני אקנה לך חוויזוס, סוכריות כל יום בבוקר, כשאני חוזר מהמכולת. זה מסנה מה שכוסף בתורה? תורה לא דורשת את זה, אבל זה לא קשור למסנה מה שכוסף בתורה. השאלה רק תהיה, מה מחייב אותו? למה שהוא לא יכול לומר מחר, מתונה מרובה? למה יכול לחזור בו? אותו דבר כאן. ותמוה בעיניי ההבנה של הקצויס, שמקור דברי התוספות, הוא יכול להתחייב יותר ממה שהתורה מחייבת אותו? לא. אז זה צריך קניין, זה המחלוקת שמואל ורבי יוחנן. ובבבא מציעא צדיק ד', על זה צריך קניין, ולא כדברי הקצויס. אבל הקצויס מפרש כך לשיטוסו, שכל החיוב זה רק משום שהוא רוצה להתחייב, והתורה מלמדת אותנו מן הסתם מה בליבו. התורה יורדה לסוף דעתי של אדם, אבל לדידן הדברים שונים. יש מחלוקת בגמרא, כסובס למד ד' עמוד בייס, וזה גם מחלוקת הראשון איך פוסקים, מחלוקת רב פופר ורוב. האם שואל, ולמקצת הראשונים שלה זו נוגעת לא רק בשואל אלא בכל השומרים, האם הם מתחייבים משעת קבלת השמירה או משעת הגניבה והאונס? האם חיוב התשלום הנחל למפרע, כאשר מתברר שהפיקדון נפסד, הוא חייב לשלם משעה ראשונה או רק מכאן ולהבא? שאלה הזו יש לה נפקא מינה בשני תחומים. שיעבוד נכסים, מאיזה שעה הנכסים משועבדים. תחום שני, קמלי בדרבה מיני, כאשר תוך כדי חילול שבס הוא גרם להפסד הפיקדון. האם הוא פטור מצד קמלי בדרבה מיני? אבל אם החיוב חל למפרע, הוא לא פטור מצד קמלי בדרבה מיני. ושאלה הזו שנחלקו באמירואים, זה גם מחלוקת ראשונים. הרמב"ם, פרק א' הלכה ה', מלכס שאלה, דאז הרמב"ם, שהוא מתחייב למפרע מש"ס שיילה. כך גם שיטס השולחן ערוך בסימן שמ"א. רוב הראשונים, כפי שכותב השח, שמ"א סעיף קוטן ו' בכללם התוספות הרמב"ן והרשב"א סבורים שרק מש"ס האונס הוא מתחייב. במה פליגי? אולי בשני הצדדים הנ"ל. כי אם שורש החיוב שלו זה ישחייבוס, אפשר לומר שהוא התחייב משעה שקיבל שמירה. אם שורש החיוב זה משום שהוא נחשב כמזיק, מה פתאום שהחיוב יכול למפרע? מתי הוא נחשב כמזיק? משעה
שהתרשל והפיקדון הלך לאיבוד. מחלוקת נוספת שיכולנו לומר שהיא תלויה בספק היסודי שבה פתחנו את השיעור היום. כשם שתקנו משיחה בלקוחויס, כך תקנו משיחה בשוימרים, כך כתוב בבא מציעא דף צדיק ת' ונחלקו כל הראשונים לגבי איזו הלכה אמרו תקנו משיחה בשוימרים. לדעת התוספות והראש רק לגבי השאלה האם יכולים לחזור בהם, עד איזה שלב אפשר לחזור. אבל לגבי חיוב אחרייס פשיטה שמשעה שהבעלים הפקידו את הפיקדון ביד השוימר והסתלקו משמירתו, אף טרם השוימר עשה קניין, כבר יש חויבס אחרייס. הרמב"ם סבור אין חויבס אחרייס אלא משעה שעשו קניין משיכה. גם פה אפשר לומר המחלוקת תלויה בשאלה הנ"ל. כי אם באנו לחייב אותו מצד קבולת אחרייס, אדם מקבל אחרייס על ידי קניין. אם באנו לחייב אותו מצד מזיק, אז מסתבר שמשעה שהבעלים הפקידו אצלו וסילקו את ידם, מאותה שעה הוא אמור לדאוג שהדבר לא ייפסד, שהרי הבעלים כבר סילקו את שמירתם, ולכן הוא מחויב מצא משעה שהבעלים סילקו את שמירתם והפקידו את הפיקדון בידו גם טרם עשה קניין. אבל לדרכי, לכל אורך השיעור היום, שלא מדובר בהתחייבות ישירה ולא במזק באופן ישיר. ברור ששוימר זה שוימר וחיוב השוימרים זה דין תורה, דין שהתחדש בפרשת שוימרים, וכל הדיון שלנו זה רק מה גדר החיוב, מה שורשו, לאיזה משלושת הגדרים הוא שייך, ומשום כך אין כל הכרח ששאלות אלה שמקורם בדברי הגמרא ובדיני הראשונים תלויים בגדרים הנ"ל. מסתבר תווי שלא נחלקו אלא בפרוטי הדין של שוימר. מאיזה שעה התורה מטילה אחריות על השוימר, מאיזה שעה השוימר מתחייב, בין משורש חיובו ומדין מזג, בין משורש חיובו ומדין נהנה בסויכל ושויל, ובין לדרכנו שעיקר החיוב זה מדין ישחיימוס. אז עסקנו בהרחבה בסוגיה יסודית בתורס המשפט בדיני שוימר. אבל לאחר כל הנ"ל מצינו חידוש מופלג בדברי הרשב"א בבא מציעא צדיק ד' עמוד א', באחת הסוגיות המרכזיות שעסקנו בהן היום. הרשב"א, כאשר הגמרא אומרת ששוימר גם יכול להתחייב יותר ממה שחייב עשוי תורה, ושם כתוב במה הוא מתחייב, רבי יוחנן אומר כשקונו מיודוי בדרכי הקניין, שמואל אומר בהיענוע. הצוי שציטטתי קודם מסביר את שמואל. לדרכנו שמואל סבור בהיענוע זה קניין, לא שלא צריך קניין, זה קניין, זה כאילו קיבל כסף ומתחייב לתת תמורה. שואל הרשב"א למה צריך קניין ולמה לא די כל תנאי שבו מומן קיים. מסביר הרשב"א, כל תנאי שבו מומן קיים זה רק להתנות או להפחית מן החיוב שהתורה מטילה עליו, אבל אין אדם מתחייב אלא משום שהזיק או משום שנהנה. והרשב"א מפליג ואומר השואל והסוחר חייבים באחרייס משום שהם נהנים מן הפיקדון שבידם והם זכאים להשתמש בו, ולכן התורה מחייבת אותם באחרייס. שוימר חינם לא נהנה, אומר הרשב"א, התורה מחשיבה את השוימר חינם בפשיעה כאילו הזיק. והרשב"א להדיא אומר חיוב שוימר חינם בפשיעה זה גדר אחד, וחיוב הסוחר והשואל זה גדר אחר. שואל וסוחר מתחייבים משום שהם נהנים
שוימה חינם חייב כי הוא כאין מזיק. ולמדנו מטרתו של הרשב"א. המכנה המשותף של כל השוימרים, הצד השווה, זה רק כללי מאוד, רחב ביותר. הצד השווה שבכל השוימרים, שקיבלו על עצמם לשמור ולהתחייב, והם אכן חייבים, גם לשמור וגם לפצות. אבל שורש החיוב שונה, בשוימה חינם שחייב בפשיעה, ושאר השומרים שחייבים לא רק בפשיעה, כי רק הפשיעה נחשב כמזיק ולא כנעיר אביידה, ובוודאי לא אוינסי. האם זה קשור לחידוש העצום שכותב הרמב"ם פרק בייז הלוך ג' מספירוס, שהפושע חייב אפילו בשטורס עבודם וקרקויס, שאין דין שוימרים, משום שהפושע מזיקו? לא. הרמב"ם מחדש שהפושע דומה למזיק אפילו כשאין דין שוימרים. כל כבון עשה רשב"א לומר שזה דין שוימרים, שהתורה מחייבת שוימה חינם בפשיעה כאילו היה מזיק. ולכן הרשב"א בעצמו, כמו הרמב"ם והריטפו והרב"ד שם במקום, חולקים על הרמב"ם, והם פוסקים שבשטורס עבודם וקרקויס גם פשיעה לא מחייבת. אבל פשע הרשב"א הוא זה שאומר שחייב שוימה חינם בפשיעה זה משום כאילו הזיק. וכך מצינו בדברי המאירי בפסוחים דבוב. מה קשור פסוחים דבוב לדין השוימרים? ודאי. שם לומדים חז"ל שאדם עובר בל ירוע ובל ימות, זה לא רק על החמץ שלו, אלא גם חמץ שבאחריותו. וזה נחשב מוצוי ביודוי. אומר המאירי, איזה רמה של אחריות. שוימה חינם שחייב רק בפשיעה לא עובר בבל ירוע ובל ימוצא. משום ששוימה חינם חייב בפשיעה שהוא כאין מזיק, ואין חיוב או מתורס שמירה גמורה. כמה נזהר המאירי בלשונו. לא כותב מזיק אלא כאין מזיק. ואין חיובו מתורס שמירה גמורה. ודאי שחיובו מדין שוימרים, מתורס שמירה, אבל לא בתורס שמירה גמורה. ולכן שוימה חינם שאין לו שימוש בפיקדון שבידו, אין לו זכות בו, הוא רק חייב מעין דין מזיק, לא עובר, לא ירוע על החמץ שהופקד בידו. והמאירי זה מעין דברי הרשב"א, חידושו של הרמב"ם מופלג הרבה יותר. שטורס עוון הגוס שאין דין שוימרים, הרי אף על פי כן הפושע חייב. איך מסבירים את הרמב"ם? זו שאלה עצומה, הלא זה פחות מגרומה בנזיקה. אני חושב שהרמב"ם לא כל כך שונה מהרשב"א, אלא שהוא מרחיב את זה קצת יותר. שטורס עבודם וקרקויס אין בהם דין שוימרים. אבל הדין הבסיסי של שוימרים שמושתת על דין הנזיקין ודומה לדין הנזיקין, הדין הזה יש אפילו בשטורס עבודם וקרקויס. לא שהרמב"ם סבור שהפושע חייב כמזיק ממש, זה לא ייתכן. זה סותר את כל הדין של גרומה בנזיקין פטור. הרמב"ם מחדש דין במיעוט של שטורס עבודם וקרקויס. דין השוימרים לא נוהגים בשטורס עבודם וקרקויס, מלבד אותו דין בדין השוימרים שהוא מעין מושאל מדין הנזיקין. הדין הזה יש אפילו בשטורס עבודם וקרקויס, כך אני חושב שצריך לפרש את דברי הרמב"ם. אז השיעור היום, בניגוד לסגנון ברוב השבועות, החזיר אותנו קצת לישיבה, סוגיה מורכבת ועמוקה, ודין המומנס עם הרבה דקויות והרבה דיונים מעניינים. ובפרשת השבוע, אף על פי שעברנו מעמד הר סיני, אבל אנחנו עדיין שם. והמצוות שבפרשת השבוע נמסרו בסיני, ולקראת סוף הפרשה אנחנו לומדים ויקח ספר הבריס ויקרא באוזני אורם ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע.
והרבה פעמים דיברנו בעבר על הקדומס נאסר לנשמה, כמה גדולה הייתה השעה, כמה נשגבה. עד שאמרו חז"ל, בשורש הקדימו יסרו נאסר לנשמה, אומר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רז זה לבוני לושן שמלאכי השורס משתם שבו. מי גילה את הסוד הזה לבניי? זה לשון שרק מלאכי השורס משתם שבו, שנאמר, ברוך השם מלאכות גבורי כוח עושה דבורי, לשמוע בכל דברו. קודם עושה דבורי ורק אחר כך לשמוע בכל דברו. זה לשון שמלאכי השורס משתם שבו, ובני ישראל בשעס מעמד הר סיני התעלו למעלתם של מלאכי השורס. מה עומק המשמעות? בן חורין, בעל בחירה, לעולם איננו מקדים נאסר לנשמה. הוא מרגיש זכאי וחופשי לשמוע מה דורשים ממנו לפני שהוא אומר, מתחייב אני. הוא זכאי לדעת על מה אני מתחייב. מה אתם מבקשים? עבד אין לו את הפריבילגיה לשאול מה אני אמור לעשות. עבד הוא קניינו של האדון. עבד עובד באופן כפוי. עבד איננו בן חורין. זה בדיוק תמצית העבדות. בני ישראל יצאו מארץ מצרים וקיבלו עול עבדות. הם ויתרו על הבחירה החופשית. הם אמרו, אנחנו לא רוצים בחירה. כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. עוד טרם יודעם מה הקדוש ברוך הוא יבקש מהם, קיבלו על עצמם. ולכן מסופר בשבת דף פ"ז, כי הוד רובע, הווה כיוסף ומעיין בשמצה וכויס ונצבעוי סדיעות אתוסי קרי. פעם הישיבה הייתה ישיבה נמוכה, לא כמו היום שאנחנו יושבים ישיבה על כיסאות. ישבו על ספסלים על גבי הארץ, על גבי הרצפה, והרובע ישב, אצבעות ידיו היו מתחת לספסל שלו, הוא ישב ונבעו דם. הוא פצע את אצבעות ידיו, הם נבעו דם והוא לא הרגיש. היה כל כך שקוע בתלמודו. רואה אותו צדוקי אחד ואומר, אמה פזיזו דקדמיזו פומייכו לאודנייכו, עדיין בפסיזייכו קיימיסו. אתם בדיוק כפי שהייתם במעמד הר סיני. אומר רובע, נכון, נכונים הדברים. ענן דסגינה בשלמס אסקיים בו, תומס ישורים תאנחים. אתם שהולכים בהקלקלות נסקיים בוכם וסלב בוידים ישודם. רש"י מפרש, ענן דסגינה בשלמס. התהלכנו עם הקדוש ברוך הוא בתום לב כדרך העושים מאהבה. זה דרך האוהבים. אוהבים לא רוצים בחירה. זה דרך האוהבים. יסלחנו עם הביטויים לב כדרך העושה באהבה. ובטחנו עליו שמה שהוא יבקש זה טוב. מה שהוא יבקש זה ראוי ורצוי. וכדרך האוהבים הקדימו נאסר לנשמה וויתרו על הבחירה החופשית. רב מאיר שמחה באור שמח בהלכות תשובה מעריך להוכיח שמלאכי השורש בעצם הם בני דעת ובני בחירה, אלא שבהיותם בשמיים וברועם את כבוד הדר מלכוסוי בהתגליה, במילא ניטלת מהם הבחירה. מי שנמצא בשמיים ורואה את מלכוס שמיים, את כיסא הכבוד, את מלך קהל רום וניסו, כמה שאפשר לראות ולהבין, ניטלת ממנו הבחירה. אין לו ניסיון. ומעלה זו השיגו בני ישראל בהקדימם נאסר לנשמה. מטבעם היו בני בחירה. אבל עוצם האהבה שאהבו את הקדוש ברוך הוא, הם ויתרו על הבחירה. וכדרכם של מלאכי השורס. והוא שאמר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רע זה לבון האלושן של מלאכי השורס משתם שמוי, בהם נאמר, עושה דבורוי, לשמוע בכל דבורוי. הרב דסלר זצ"ל, יש לו שיחה על נקודס הבחירה. והוא מסביר דברים מאוד מאוד פשוטים. לכולנו יש ניסיונס, גדולים כקטנים. כל הגודל מחברו יצרי גודל הימנו.
ולכולנו יש בחירה, וכולנו מתמודדים עם הבחירה שקדוש ברוך הוא נתן לנו, אבל כל אחד במקום אחר. כל אחד, רף הבחירה שלו נמצא במקום אחר. אני לא זוכר את עצמי אף פעם נלחם ביצר הרע שלא תרצח. מעולם לא בא לי להרוג אדם. אני חושב שכל מי שנמצא כאן אף פעם לא עמד בניסיון שלא תרצח. גם לא בניסיון של זוכר את יום השבס או שומר את יום השבס לקדשוי או מחלות אסורות. אני לא יודע, כל אחד במקום אחר. לא שאין לנו ניסיונס, יש לנו מאבקים קשים עם היצר הרע, אבל כל אחד בנקודה אחרת בסולם הבחירה. וזה עבודת אדם בעולמוי, בכל יום ויום להשתדל להעלות את רף הבחירה שלו. תנו עוז לאלוקים, אומר הפסוק, יסביר הגרו, איך אדם יכול לתת עוז לאלוקים? מה אנחנו יכולים לתת לקדוש ברוך הוא, שהוא כל יכול וכל יודע? יש לה תחום אחד שהקדוש ברוך הוא כביכול הוציא מתחום שליטתו. כי כל מה שקורה בעולם נגזר מעץ הבורא יסבור שמוי חוץ מתחום אחד, מעשה האדם. כי הקדוש ברוך הוא בחוכמתו בחר לא לגזור על האדם להיות צדיק או רשע, אלא להשאיר את התחום הזה לבחירתו של האדם. כאשר אנחנו מחזירים לקדוש ברוך הוא את הבחירה שהוא נתן לנו, בכך מתקיימת תנו עוז לאלוקים. אותו תחום שכביכול הקדוש ברוך הוא הוציא מתחומו ומסר לנו, כאשר אנחנו מחזירים לו את הבחירה שהוא נתן לנו, זה תנו עוז לאלוקים. וכאשר אדם אומר להתקרב אל הקדוש ברוך הוא באהבה וביראה ומלא את רף הבחירה שלו מנקודה לנקודה על סולם הבחירה, ויותר ויותר דברים הם מחוץ לניסיון, מחוץ לבחירה, מובנים מאליהם. רגע מוליך עשוי לבייס המדרש, בכך מתקיים הפסוק תנו עוז לאלוקים, וזה עבודת אדם בעולמו. ובני ישראל בשעת מעמד הר סיני, מרוב אהבו שבערה בליבם, הקדימו נעשה לנשמה באופן מוחלט, כדרך וכסגנונם של מלאכי השורש שנאמר בהם, ברוך הוא השם אלוהיו גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו. ויהי רצון שיהיה חלקנו במועד. שנזכה תמיד לעבדוי ולשמוע מצוותיו בדחילו ורחימו, וכל יום ויום להקדים נעשה לנשמה ולקבל עול מלכות שמיים. שנזכה בקורוי לישוע סילומים, לביאת ישראל צדק, במהרה בימינו אמן.